מחכים לאוטובוס. אני המלך, החמר הזה. תתרמו לילד הזה, מסכן. אילי הלך רגע. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. צריך לעזור לו נראה לי. הגיע האוטובוס. אנחנו כאן באוטובוס עם שניהם. הוא מתמסטל. נפל לו הכסף. חכה, אבל יבין זונה. בוא אחד הטלפון. מה? איך? לך הביתה. מה אתה? איזה חבורה היינו 4 אלפים. לא. הצלצול 3, יום שני, ראשון לציון. אילי קנה לו המבורגר. עכשיו סיימנו את הסרט, חזרנו מסיני סיטי. זה אילי כי הוא לא מלך. איזה סרט היה? סרט מפחיד אחוש. איזה סרט היה, פינקל? מגניב. בוא נתרום לו משהו. אני בן זממי שלך. תורמים לאיש הנחמד 2 שקל. זה היה המקצוע של אדיר. פרקור, אילי עם הקייס. נגמרים מכוניות. פינקל נשאר בצד. האם היא תעבור, פרקור. אילי, פרקור. נו. יא פינקל! פינקל! פרקור. נו! כולם הצליחו. עכשיו הולכים לקן הזהב. האיש הכי מהר בעולם, 3, 4. הוא רץ לו! פינקל מאחורה! יאללה זהו, בואו. אנחנו בדרך לקן הזהב, תשארו איתנו. אנחנו עומדים לעשות קטעים מצחיקים. לפני רגע אנחנו היינו בסצנת אימה, ועוד מעט אנחנו נעבור בדרך מפחידה. אבל מה זה מפחידה? כי הוא מגניב. דרך מפחידה ברמה של פשוט... תקשיבו, יש שם חושך שאלוהים יעזור לכם, איך אני? כי אתה מגניב. אבל למה אני גבר? נכון. אני הכי גבר, אפילו יש בו עד. אני לא עד. ואנחנו עומדים לעבור בדרך מפחידה. תאמין לי שגם... ציירו על מישהו שבן, עשו לו פוט. פשוט ממש לא בסדר. כאן אני עובד. מרוויח בחודש נגיד 20,000 מינימום. לך הביתה, אני כל הבניין הזה, אתם רואים את הבניין הזה? תראה את הבניין הענקי הזה. כולו הבניין שלי. אולי מקבלים 3. אנחנו הגענו לקן הזהב.
possible. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים כאן את הפרס שהילי זכה. קנינו חלילית, עכשיו תשמעו קטע מוזיקלי. זה וואלה, וואלה. תודה, ואני כזה תודה. וברקע זה מתעשה שוטת. תודה לכולם, לכל המשפחה ולכל החברים. יאללה, אנחנו כאן סיימנו. הילי עדיין מנגן. כן, ואני רואה אתכם בוולוג הבא. יאללה ביי.